ערב טוב, העונג והכבוד לי להיות כאן בארגון הנני, ראש יהודי בתל אביב, בשעה הקרובה. ננסה לתת לכם כמה טיפים חשובים בנושא הקירוב. ממה שהוסבר לי, יש כאן אנשים שכרגע מתלמדים בנושא הקירוב, בתקווה להפוך למקרבים. הבנתי שזה באזור תל אביב. מי שמכם לא מכיר אותי, אני עוסק בנושא כבר 26-27 שנים בארץ ובעולם. רוב הדרשות שלי הם באנגלית, וזה מגיע להרבה מדינות ששם דוברי אנגלית, וכמובן גם בעברית. עבדתי בעבר עם כל מיני ארגונים מפורסמים. היום יש לי ארגון שלי, יש לו בפייסבוק כמה מאות אלפי אנשים, גם ביוטיוב. וברוך השם, בשנה ממוצעת, כל שנה, להערכתי, לפי מה שאנחנו רואים מהאימיילים, יש מעל 10,000 בעלי תשובה ודאי, שמתקרבים וחוזרים בתשובה ושומרים מצוות, זה מה שיודעים. את השאר אנחנו כבר נגלה בעולם הבא. עכשיו, יש באמת, כמו שאתם יודעים, כמה סוגי קירוב. יש מה שנקרא חלבי, יש פרווה, יש קצת יותר תקיף. יש כל מיני שיטות. השיטה היום המקובלת בעולם מבוססת על הפסוק דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום. שיטה מאוד עדינה. אין, כמעט ולא מדברים בכלל על עונשים, על כל מיני דברים קצת תקיפים שיש בתורה, מנסים להצניע את זה עד כמה שאפשר. מתמקדים יותר בלהוכיח שהתורה היא מהשמיים, וביופי שביהדות. שמירת המצוות, שמירת השבת, רוחניות, באחוות הקהילה, כל מיני שיטות כאלה כדי לנסות לעורר אנשים, להתעניין ביהדות, לראות את היופי שבה, וממילא להתחיל להתקרב. יש שיטות אחרות שהן יותר תקיפות, ששם שמים יותר דגש על המחיר שאדם ישלם אם הוא מורד בבוראו. בסופו של דבר הוא חי חיי טעות. מה שנאמר, יש מציאות בעולם שאדם צריך להתמודד עם הבחירות שהוא עשה, לטוב ולרע. אז כמובן, כמו שאמרתי, יש כל מיני שיטות, זה גם תלוי גם באופי הבן אדם. יש אנשים שמטבעם, אפילו אם הם ירצו לדבר חזק, הם לא בנויים לזה. לא מסוגלים. ויש אנשים שמבקשים מהם לדבר בנועם, חלש, רק כדי למצוא חן בעיני הקהל, גם כן הם לא מסוגלים. מבחינת מידת האמת שבהם. הם לא מסוגלים להיות מה שנקרא היום פוליטיקלי קורקט. אני מהחלק השני. זאת אומרת, לתקופה מסוימת ניסיתי לעבוד עם איזה ארגון בארצות הברית שהוא מאוד עדין, ושם רק כביכול מדגישים רק את החיובי. ועבדתי איזה כמה חודשים מהארגון הזה, ואני כמובן לא אומר שמות, לכן אני רק רוצה שתבינו מבחינת ניסיון שלי בשטח. היה שם לארגון הזה בסביבות 20 מרצים, תקציבים של מעל 10 מיליון דולר, עבדתי איתם בחצי שנה ולא היה בעל תשובה אחד. אחד לא היה. היה הרבה כנסים, היה הרבה חוגי בית, אף אחד לא חזר בתשובה. לעומת זאת עבדתי עם כאלה שהיו תקיפים ודיברו חזק, וגם עוררו התנגדות, נכון, היה להם כביכול מתנגדים, אבל כל דרשה שלהם, מינימום, היו כמה בעלי תשובה. מינימום, בשטח, מיד, מוכח, אנשים כבר התחילו להתעניין, הבינו מה זה תכלית החיים, ומיד התחילו להתקרב. עכשיו, מה הם השיטות הנכונות לעבוד? אפשר להתווכח את זה 100 שנה. אני רק באתי לשתף איתכם מהניסיון האישי שלי, כל אחד יעשה לפי ראות עיניו, לפי כל, אחרי שהוא בדק את כל השיטות, יעבוד בשיטה שהוא מבין שהיא טובה לו. אבל אתם יודעים, אומרים אין חכם אלא כבעל ניסיון, ו-27 שנה של ניסיון עם המון המון אנשים, אז יש בזה מציאות שרואים תוצאות בשטח. אז קודם כל אתם יודעים, היום עיקר ההצלחה זה כמה תהיה חשוף לציבור. מה שנקרא PR, יחסי ציבור. גם אם אתה לא דרשן הכי טוב, גם אם אתה לא ידען הכי טוב, אם אתה אדם מסודר ויודע לעבוד מבחינת המדיה,
ויש לך אנשים טובים בצוות שהם יודעים לעבוד מבחינה אלקטרונית, מצלמות, לחתוך סרטונים, להפיץ אותם בקבוצות, לפתוח כל הזמן קבוצות חדשות. ממילא, לאט לאט, אתה הולך ומתפרסם במהירות, מה שיקח לך 30 שנה בלי זה, לוקח לך פחות משנה. אתן לכם דוגמה, יש לי חבר טוב, למדנו ביחד בצעירותנו בישיבה במונסי בניו יורק. אחר כך הוא עלה לארץ, כלומר חזר לארץ. הוא פתח ישיבה בבני ברק, ישיבה וכולל. והיה תלמיד חכם, אז הוא היה ראש כולל. והוא היה מגיע לארצות הברית איזה 3-4 פעמים בשנה לאסוף כספים לכולל. כל פעם שהבא היה עוצר אצלי, מבקר אצלי במונסי, אני גר בניו יורק. וכשהיה מגיע אליי, אז באחת הפעמים הוא אמר לי, אני רוצה לשאול אותך שאלה. אני גר בארץ, יש לי ישיבה כולל בארץ, יש שם 80 אברכים. אתה גר כאן בחול. כל מקום שאני הולך, אני רואה דיסקים שלך, אני שומע עליך, אני מדבר עם בעלי תשובה, מאיפה אתה, איפה התחלת, תמיד השם שלך עולה. איך זה ייתכן? הוא אומר. אתה גר פה, אתה לא בארץ בכלל. אתה בקושי מוסר דרשות בארץ כמה פעמים בשנה. איך זה ייתכן שאתה מצליח להיות בארץ מבלי באמת להיות בארץ? אז אני אמרתי לו, תשמע, כל העניין זה, זה עניין השיווק. יש הרבה דרשנים טובים, אבל לא יודעים לשווק את עצמם. אז מכירים אותם 100 איש בעולם. לא הגיעו לעשרות אלפים, מאות אלפים, חבל. יש להם הרבה מה למכור, אבל הם לא יודעים לשווק את עצמם. אז הם נשארים במעגל סגור, אז מה הועיל החוכמה שלהם, אם היא לא פרצה לעולם? אז אני אמרתי לו, אני, יש לי צוות טוב, הם פתחו דפי פייסבוק, דפי יוטיוב, הם דוחפים סרטונים, חותכים סרטונים, מפיצים, אנשים משתפים, וזה כבר פרץ לכל העולם, זה נהיה מאות אלפי אנשים בדפים. זה עובד, זה כבר, אתה לא צריך לעשות הרבה, אתה רק שם את הסרטון וזה כבר לבד, מתחיל לרוץ. אמרתי לו, אתה רוצה גם כן להתחיל לתת דרשות? קח בחור שיתחיל לצלם אותך, יחתוך את הסרטונים שלך ל-10 דקות מקסימום, אנשים אין להם הרבה סבלנות לדרשות ארוכות, 10 דקות, ויפתח לך קבוצה גם בוואטסאפ, גם בפייסבוק, עכשיו יש כבר דברים חדשים, אינסטגרם, כל מיני דברים כאלו, ויתחיל להפיץ. זה יתחיל מכמה אנשים בודדים, זה יתחיל לגדול. אנשים ישתפו, אתה תראה עוד אנשים באים ועוד אנשים באים. אומר לי, זהו, ככה פשוט, בלי עלויות, בלי כלום. אמרתי לו, בלי כלום. בחור מתנדב שאכפת לו לשם שמיים לקרב יהודים לתורה, הוא יחתוך את הקטעים שאתה מוסר, אתה מדבר בישיבה, דברי מוסר, השקפה יהודית נכונה וכו'. תן לו לחתוך, ישים תמונות רקע יפות ותתחיל להריץ את זה. כמה שיותר וידאו יהיו צפים בשוק, אתה תתחיל לחדור לתודעה של כל האנשים בארץ. לא חלפה שנה מההיצעה שנתתי לו, והוא נהיה הדרשן הכי מצליח בארץ. מאות אלפים יש לו, כל דרשה שלו מאות אנשים. הוא מאוד מפורסם, הגיע לטלוויזיה, הגיע לכל מיני אומנים. אין יותר מפורסם ממנו כמעט היום. אז מה הנקודה היא? שאדם כמו עם כל הכישרונות שלו, לא היה מגיע לכלום מבחינת הקירוב, אם הוא לא היה עובד ומשווק את עצמו נכון. אז כלל ראשון, קודם כל ללמוד שיווק. ללמוד איך להפיץ את עצמך נכון. אם אתה רוצה להישאר לנצח בחוגי בית של 10, 20, 30 איש, כמה כבר תצליח להגיע בתקופה של 20, 30 שנה? אני למשל, משמיים היה לי מזל, היה לי עימות מפורסם עם כומר נוצרי, פרופסור נוצרי, 3 שעות. על הבלוף של הנצרות, באנגלית. אחרי העימות הזה, אז זה כבר התפרץ בכל העולם. גם עשו לזה תרגום לכמה שפות, ואז התפרסמתי בגדול. זה באמת היה קפיצת הדרך, כי אנשים סקרנים, אפילו אנשים שלא מתעניינים בדברי תורה, לא מתעניינים ביהדות, כששמעו עימות בין רב לכומר, משך אותם. ואז אחרי שצפו בעימות, מסקרנות רצו לראות מה עוד יש לי להציע. ואז התחילו לראות תורה ומדע, חיים אחר המוות, תכלית החיים, כל מיני סרטים יפים שעשינו בעריכה יפה, וזה הגיע למיליוני צפיות, כל אחד מהסרטונים האלה. אז זאת אומרת, אתם רואים שבסופו של דבר, עיקר העניין זה שיווק. עכשיו, ברגע שכבר יש לך את
הידע הזה איך לשווק את עצמך, ויש לך את הצוות המתאים. גם לא חייבים תקציבים ענקיים. למרות שהיום זה קצת השתנה, שהסושיאל מדיה הם דורשים שכל הזמן שלם, וכדי להפיץ את עצמך אתה צריך שלם, פעם זה היה יותר קל. אבל בכל אופן, עדיין אפשר לעשות הרבה ללא תקציבי ענק. עכשיו בואו נתמקד קצת יותר, מלבד העניין הזה של השיווק, נתמקד בשיטת העבודה. כדי להצליח בקירוב, צריך ללמוד טוב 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 את הפסיכולוגיה של בני האדם. במילים אחרות, אם יהיה לך את היכולת לקרוא את האנשים שאתה נפגש איתם, תוך כדי השפת גוף שלהם, אתה מיד תדע איך לפנות לאותו אדם. למשל, אדם שלומד שפת גוף, זה לא כך מסובך. בכמה חודשים אתה יכול להיות מומחה בדבר. בזמן שאתה מדבר לקהל, אתה תדע כל אחד ואחד מהאנשים שיושבים בקהל בדיוק מה הוא חושב עליך. מה הוא חושב על מה שאמרת עד עכשיו, אם הוא מתעניין, אם הוא מתחזק, אם הוא הפוך, הוא נגעל, הכל אתה מבין בשפת גוף של הבני אדם. בהתאם לזה אתה גם מנווט בדרשה כדי לא להגזים יותר מדי. כי לא כל האנשים הם כלי קיבול. הרבה פעמים אתה מדבר על פסוקים מפורשים שכתובים בתורה, אבל האנשים שם הם ברמה כל כך נמוכה והם כל כך הרבה בחושך, שאפילו פסוקים מפורשים שכתובים בתורה מזעזעים אותם. הם נרתעים. לכן אתה צריך לקרוא עם איזה קהל יש לך עסק. אבל כדי ללכת על בטוח, השיטה הכי טובה בקירוב היא, בשלבים הראשונים, להתמקד קודם כל בהוכחות מדעיות שהתורה לא יכולה הייתה להיכתב על ידי אדם בשר ודם. זה ההתחלה הכי טובה לכל סוגי בני האדם. גם אנשים שהם אוהבי אמת, גם אנשים שהם אוהבי שקר, גם אנשים מזויפים, גם אנשים אמיתיים, לכולם השיטה הזאת מתאימה. ברגע שאתה מתחיל בפעם, בביקור הראשון, השני, שאתה מתחיל להוכיח להם שהתורה היא מהשמיים, תורה שבכתב ותורה שבעל פה, ממילא האנשים האלה, אתם צריכים לצאת לידי הנחה והבנה, שרוב מה שנקרא חילונים היום, בארץ ובעולם, מעולם לא קראו את התורה אפילו פעם אחת. זה לא מה שהיה לפני 30-40 שנה. כשאנחנו היינו חילונים פה, גדלנו בארץ, היה שיעורי תנ"ך, היו מדברים על התורה, עוד ידענו קצת משהו. נהננו לשמוע על דוד המלך, שאול המלך, שמואל הנביא. עכשיו פרסמו לפני חודש שהשיעור הכי שנוא בבתי הספר זה התנ"ך. שהסניעו את התנ"ך בכוונה על האנשים, כמשהו פרימיטיבי, חסר תועלת, לא שייך. אתה יודע מה מלמדים שם? תראה לי גם אתה היית שונא את התנ"ך, הם לומדים אותך כמו שאומרים. מה למשל, תן דוגמה. גם עובד ביקורת המקרא, לא בכך תנ"ך. כן, כמובן. תראה, שאותנו לימדו תנ"ך, לימדו אותנו את התנ"ך כאילו שזה סיפור ספרותי. משהו כמו שייקספיר, אני יודע, ביאלי, כל אלה. הסופרים והמשוררים. אבל לא היה להם מגמה להסניא את התנ"ך. בזמננו היה מורה, מורה חילוניים, לא שומרי מצוות, לימדו אותנו את התנ"ך כמקצוע ספרותי. אבל לא היה להם מגמה זדונית להסניא את התנ"ך על התלמידים. היום העולם השתנה, כמו שאתם רואים מה שקורה היום בארץ, יש מגמה תמידית להסניא את הדת על הציבור כמה שיותר. איך עושים את זה? על ידי שמבליטים כל מיני אנשים חרדים או דתיים שסרחו, אם זה בשחיתות, אם זה בשוחד, אם זה בניאוף, אם זה בהתנהגות גואלית, להבליט את זה כמה שיותר, לחזור על זה ולשטוף לציבור את המוח, כדי שאם הם חשבו אי פעם להתקרב לדת, תחשוב 10 פעמים לפני שאתה נכנס לקבוצה המגעילה הזאת. זו המגמה היום. אבל זה לא היה לפני 30-40 שנה, זה לא היה ככה. אז היה יותר קל לעבוד, פשוט אנחנו לא ידענו הרבה. אבל היום אתה צריך לצאת מתוך הנחה א', הבן אדם שאתה נפגש איתו מעולם לא קרא את התורה אפילו פעם אחת. ב', הוא לא יודע אפילו פסוק אחד בתורה להסביר אותו כפשוטו. עזבו עכשיו קבלה, סודות, גימטריות, מדרשים, רק כפשוטו. עברית פשוטה, עברית מקראית, רוב האנשים, גם בוגרי אוניברסיטאות, לא יודעים. ג', מניסיון של 27 שנים, הרבה פעמים היו לי כל מיני חכמולוגים בשיעורים שחשבו שהם מנהלים של העולם עם הדוקטורט שלהם. ואני אמרתי לכם, השיטה שלי יותר אגרסיבית.
ואני הייתי כדי להוכיח לבן אדם הזה שאין לו מושג, והוא סתם מבקר את התורה ומגדף, מבלי לדעת אפילו מה זה התורה, אני הייתי פונה לאנשים ואומר להם, אתה יודע ידידי, אם אני אזמין אותך פה עכשיו לבמה, אני אוכיח לך שלקרוא עברית אתה לא יודע. קל וחומר שמעולם לא פתחת את התורה ואתה בכלל לא מבין מה כתוב בה. אז איך אתה מעיז לגדף את התורה ולעשות ממנה צחוק בזמן שעברית אתה לא יודע לקרוא? אז כמובן הוא איזה דוקטור חשוב, אני לא יודע לקרוא עברית, מאיפה אתה מביא את השטויות האלה? אמרתי לו, בבקשה, בוא תעלה לבמה, בוא נראה אותך קורא רמב״ם. ואני מבטיח לכם שאף אחד מהם לא יודע לקרוא רמב״ם, זה בדוק. הם לא יודעים, הם טועים. אין שם נקודות, זה שפה קצת קשה. מדבר על בוגרי אוניברסיטאות, קל וחומר, מהאנשים פשוטים, כן? הם לא יודעים לקרוא. אז אתה צריך להבין שאלה שניצבים מולך הם בידע אפסי בכל התחומים של היהדות. אפסי. ואם יש להם קצת ידע, זה ידע שקרי מהתשקורת. אתה צריך להבין, אתה מתחיל מנקודה מינוס, לא מאפס. הוא כבר בא בדעה שלילית. הוא כבר בא בדעה שהתורה זה שטויות, זה סתם אנשים המציאו, זה אנשים פרימיטיביים, זה בכלל לא שייך לעולם, התורה גורמת לפירוד, התורה גורמת למלחמות, התורה היא אנטי-הומוסקסואלים, התורה היא יותר מן הימנית קיצונית, היא לא מתאימה לשמאלנים. הם באים כבר בדעות שליליות, בדרך כלל, במיוחד פה בתל אביב, אתה צריך להבין מאיפה אתה מתחיל. אז אני אגיד לך, מסורתיים אין להם שנאה לתורה, להפך, כואב להם שהם רואים מה שעושים לתורה היום בארץ, אבל גם המסורתיים, הידע שלהם הוא אפסי. הם לא יודעים כלום, הם לא לומדים תורה, הם לא היו בישיבה, אז הם לא יודעים. אז יש להם אמנם אהבה, סבא שלהם, סבתא שלהם הייתה דתייה, אולי גם ההורים, אבל הם כבר התחנכו במערכת חינוך, שהידע שלה ביהדות, לצערנו הרב, הוא אפסי. אז גם איתם צריך להבין שאתה מתחיל מנקודת האפס. לכן אני אומר, כדי לצאת לכל השיטות, בהתחלה לא כדאי להתנגח ולא כדאי להוכיח להם כמה הידע שלהם אפסי, יותר כדאי רק להתמקד בהוכחה שהתורה היא מן השמיים. למשל, אני יש לי סרט שלם, מומלץ לכם מאוד לצפות בו, נקרא תורה ומדע, זה 4 שעות. מי שילמד את הסרט הזה בעל פה, הוא יוכל לקרב אלפים של אנשים, להפוך אותם לשומרי מצוות, רק מהאינפורמציה שיש בסרט הזה. אתמול היינו בחדרה, היה שם איזה רב, זה שארגן את הדרשה, פעם ראשונה נפגשתי בו מימיי, הוא כבר חיכה לי בחוץ, מיד הוא רץ אלינו לאוטו, אומר לי, אתה לא מבין, אני למדתי את הסרט שלך, תורה ומדע בעל פה, שבועיים ימים, חזרתי עליו 10 פעמים, עד שלמדתי אותו בעל פה. ועשרות בחורים פה בחדרה, עשרות שהיו לגמרי חילונים, רק ממה שלמדתי מהסרט הזה, והתחלתי לתת להם הוכחה שהתורה היא מן השמיים, היא לעולם לא יכולה הייתה להיכתב על ידי אדם בשר ודם. האנשים האלה כבר שומרים שבת, באים פה כל לילה לשיעורים, זה לא יאומן, אני אומר לך מה שהסרט הזה עשה לי. אז הנה לכם דוגמה מוחשית, מי שילמד את הסרט הזה, זה יהיה לו קפיצת דרך ענקית. 100 קורסים לא ישבו רק לסרט הזה לבד. למה? כי קודם כל זה אוסף של הקטעים הכי חזקים שיש, שלא משאירים שום צל של ספק, שהתורה שבכתב והתורה שבעל פה הם 100% מבורא עולם. אין שם שום דבר שישתרבב מבני אדם. הכל שם זה חוכמה אלוקית. למשל, אתן לכם על קצה המזלג. את זה תאכלו מכל אשר במים, כל אשר לא סנפיר וקסקסת תאכלו. התורה שבעל פה בגמרא כתוב, כל שיש לו קסקסת יש לו סנפיר. כל יצור שתוציא מהים, אם מצאת בו קסקסים, תמצא בו סנפירים. לעולם לא ימצא כזה יצור שהיה לו בגוף קסקסים ונגמר עם זנב או בצורה מעוגלת או כל מיני בצורת כוכב ים. כולם, מי שיש בו קסקסים, תמיד תמצא בגוף סנפירים. למה? ככה אני בראתי את כולם. על אחת כמה וכמה, שבזמן שהתורה נכתבה לפני יותר מ-3,300 שנה, אז מאז ועד היום, כמות הדגים ובכלל בעלי החיים שחיים בים, הוכפלה אם לא יותר. יש כל הזמן החלאות. זן א' מזדווג עם זן ב' ונוצר זן חדש שעוד לא היה בעולם. וגם מהזנים החדשים שנוצרו במהלך השנים, גם שם לעולם לא תמצא כזה יצור.
וגם מדענים בכל מיני מוזיאונים ימיים ותת ימיים בפלורידה, באילת ובכל מיני מקומות בעולם שמרכיבים כל הזמן כל מיני דגים ביחד מבחינה מלאכותית, לעולם עוד לא ייצרו יצור אחד שיש בו קסקסים ואין בו סנפירים. לכתוב כזה דבר בספר לפני 3,300 שנה, ולכתוב כזה דבר בתלמוד לפני 2,000 שנה, לא לשכוח, העולם הוא 72% מהעולם הוא מים, והעומק שהגיעו זה 12 קילומטר. כמובן שהעומק הרבה יותר עמוק, אבל הלחץ יותר מדי גדול. אז בעומק של 12 קילומטר, ו-72% מהגלובוס זה מים, כמעט כל כדור הארץ הוא כחול, אם תסתכלו על גלובוס מפלסטיק, תראו, הכל כמעט כחול. זה 3/4 עולם מים. ויש מיליארדים של מיליארדים של יצורים שחיים בים, והם כל הזמן בתנועה. לבוא ולכתוב על ספר, לעולם לא תמצא כזה יצור, וזה 3,300 שנה מחזיק מעמד, אז כמובן שפה ברור שזה שכתב את זה, זה אך ורק זה שברא את העולם. כי אם אדם בשר ודם היה כותב את זה, א', למה לא להסתכן? מה אתה מנסה להוכיח? שאתה מכיר את כל העולם, את כל הים, שאתה מכיר מיליארדים של יצורים בעל פה, שאתה שולט בעתיד, שאתה יודע מה יהיה ב-3,300 שנה עתידים לבוא. איזה אדם בשר ודם ייקח כזה סיכון? הרי ברגע שימצא יצור אחד כזה עם קסקסים בלי סנפירים, כל האמת של היהדות מתבטלת. כי ספר שמתיימר להיות מבורא עולם, לא שייך שיהיה בו טעויות. ברגע שמוצאים בספר טעות גיאוגרפית, טעות מספרית, סתירה בין דבר לדבר, אז מה אומרים? זה לא ייתכן שבורא עולם כתב כזה דבר. למשל, בעימות שהיה לי עם הכומר, דיברנו על הברית החדשה. שאלתי אותו, אמרתי לו, תראה, אם בן אדם יבוא ויטען שבורא עולם נתן לו ספר, והוא מציג בפנינו עכשיו את הספר, אולי הוא קיבל אותו מבורא עולם, ואולי לא. Maybe yes, maybe not. אז אני אמרתי לו, תגיד, אם אנחנו נפתח את הספר הזה, ויהיה כתוב שם בדף הראשון שמגדלי התאומים נפלו בברוקלין, בזמן שכולם יודעים שזה קרה במנהטן, אחרי שראינו שכתוב שמגדלי התאומים נפלו בברוקלין, האם שייך להמשיך ולחקור את הספר הזה כספר של בורא עולם, או שמיד ברור לנו שזה זיוף, ודאי ובוודאי זה לא ספר שבורא עולם נתן. מה אתה אומר? אומר, ודאי שזה זיוף. אמרתי לו, למה? אומר, כי בספר של בורא עולם, אלוקים, שהוא כל יכול, אין טעויות כאלה שבני אדם לא יעשו. זו טעות של בן אדם. אמרתי לו, יפה מאוד. אם כך, תסביר לי בבקשה איך כתוב אצלכם בברית החדשה, שמערת המכפלה היא בשכם. קיבל את שוק חייו. אומר לי, וואט? אני אומר לו, כן. כתוב אצלכם שמערת המכפלה זה בנבלס, בשכם. מה קרה לבורא עולם? הוא שכח איפה אברהם, יצחק ויעקב קבורים? כל אדם בעולם יודע שזה בחברון. איך יש כזאת טעות בספר שמתיימר להיות מאלוקים? אז הוא כבר חטף את שוק חייו. Let me get back to you, הוא אומר. תן לי זמן, אני אחזור אליך. 50 פעם במהלך האימות הוא אמר לי, תן לי זמן, אני אחזור אליך, ועד היום אני מחכה כבר 10 שנים. הוא לא יחזור אליי, כי אין לו שום תשובות לשאלות, כי הספר הזה הוא טיפשות, הוא מלא בטעויות, בסתירות, דברים מגוחכים, ברמה של כיתה א'. ילד יהודי מישיבה בכיתה א', אם היית מבקש ממנו לכתוב סיפור מפוברק, היה עושה עבודה יותר טובה מהברית החדשה. זה לוקח רבע שעה מקסימום להוכיח שהספר הזה זה בלוף. גם הקוראן, מתוך הקוראן אתה מוכיח לכל המוסלמים שהספר הזה לעולם לא יכול היה להיכתב על ידי בורא עולם. לכן, אם אצלנו ימצאו כאלה טעויות, נהיה בבעיה גדולה מאוד. אם יבוא אדם חילוני, אתאיסט כביכול, למרות דרך אגב שתדעו, הרבה פעמים במהלך החיים שלכם, אתם תתקלו באנשים שיגידו לך, עזוב אותי, אני אתאיסט. אני מבטיח לכם שבכל כדור הארץ אין אפילו אתאיסט אחד. זה סתם שקר, עזוב אותי, אין לי ראש עכשיו להתווכח. לא מעוניין, אבל אין כזה דבר אתאיסט. אתם יודעים מה פירוש אתאיסט? אתאיסט זה אחד שיבוא ויגיד לך,
הבלוטות הזה נהיה מפיצוץ מקרי בפח זבל. אתם מכירים בן אדם שיטען כזאת טענה? תמצאו אחד כזה בכדור הארץ. תלך להודו, לסין, ליפן, לאיראן, לכל מקום שתלך. תגיד, רבותיי, מי כאן סובר שהבלוטות הזה עם האור ועם הכתב ועם הפנס ועם הקליפס ועם החיבור והאנטנה, כל זה נהיה מפיצוץ מקרי שהיה באיזשהו מקום, התפוצצו ואפו חלקים וכולם התחברו והבטריה נכנסה וכל החוטים והמעגלים האלקטרונים בפנים הסתדרו לבד. מי כאן סובר כזה דבר? לא יהיה אחד כזה בכל העולם שיסבור כזה דבר. אז מה אתם מאמינים שבן אדם יסבור שכל העולם הזה נברא מפיצוצים מקריים? איפה יש כזה דבר? אין אחד כזה בעולם. וגם מי שטוען לכם שהוא אתאיסט, תגידו לו, אני מוכן ללכת איתך למכונת אמת. אם המכונת אמת תרשת האתאיסט, אתה מקבל מני $100. $1,000. ואם המכונה תראה שאתה לא אתאיסט, אתה תיתן לי 500. אתה מוכן? ותראו שאחד לא יבוא איתכם למכונת אמת. כי הם כולם יודעים. דרך אגב, אתם יודעים כמה פעמים באו אליי אנשים והתקיפו, אני אתאיסט, עזוב אותי. ואחרי שנייה, כן, אתה מדבר איתי על דת? איפה היה בורא עולם בשואה? אומר לו, התקדמנו יפה. לפני שנייה היית אתאיסט, לא מאמין בבורא עולם, עכשיו אתה כבר, יש לך תלונות לבורא עולם. זאת אומרת, אתה מבין שהוא עשה את השואה. תראה איזה התקדמות, תוך שנייה. עוד לא התחלנו לדבר, כבר התקדמת 70%. אני הייתי בתוכנית אצל אחד מסוני הדת הכי גדולים בתולדות המדינה. מי זה? מי פה בארץ בנה קריירה על שנאת חרדים? אמנון לוי. הראה אותי בתוכנית שלו פנים שקריות. הוא קורא לזה פנים אמיתיות, כן? וכמובן שאנחנו עשינו שעה וחצי רעיון, והוא חתך את הרעיון לשלוש דקות. מתוך שעה וחצי, כמובן הוא חתך מה שהוא רצה לחתוך. אבל אנחנו היינו קצת יותר חכמים, כי אנחנו יודעים עם מי יש לנו עסק, צילמנו את כל הרעיון, והעלינו אותו ליוטיוב. תסתכלו שם, אתם יכולים ללכת לראות את התגובות. אלפי תגובות, אחת לא הייתה בעדו. ואתם צריכים להבין, כל הקהל שלו, רובם, הם לא דתיים, והרבה מהם שמאלנים שונא דת. וכולם שם כתבו, אמנון יצאת פרייר, תשנה את התוכנית שלך לפנים השקריות. איפה מה שהרב דיבר איתך ברעיון, ואיפה מה ששמת בתוכנית. כולם אמרו את זה. אבל החלק הכי יפה, שמאז יצא מתוק. יש שם עשרות תגובות. שאנשים הגיבו, קיבלתי את התשובות לכל השאלות שהפריעו לי, אני חוזר בתשובה. מתוך זה שהוא בא לנעץ, יצא מברך. אבל אני אגיד לכם, למה אני נזכרתי בו עכשיו? אני ראיתי שלפני הרעיון 10 פעמים הוא אמר לי, אל תנסה להחזיר אותי בתשובה, אני אתאיסט. אני הייתי בניו יורק, הייתי כתב עיתון במחנה, הייתי אצל הרבי מסתמיר, והייתי אצל האדמור הזה, וניסו כולם. אין לכם שום סיכוי, אני אתאיסט וזהו. במשך הרעיון אמרתי לו, תגיד, אתה יכול בבקשה לשתוק 5 דקות בלי להפריע לי, תן לי 5 דקות רצוף לדבר, אחרי זה דבר רק אתה. אתה מוכן? 5 דקות. חושב, אומר בסדר, דיברתי 3 דקות. הוא חתך אותי אחרי 3 דקות, אבל ב3 דקות האלה, אמרתי לכם, זה חשוב מאוד לדעת שפת גוף, ראיתי שהוא התחלחל. נכנס בו פחד, העיניים שלו ככה, ואז כל הגוף שלו התכווץ בבהלה, שהוא פתאום מבין שביום שהוא יעזוב את העולם, מה יקרה איתו? פתאום מבין את זה. ואני אמרתי לו, אני עכשיו ראיתי אצלך נקודת שבירה. ומה אתם אומרים? הוא ענה לי. אמר לי, אתה צודק, איך ידעת? ואת הקטע הזה הוא הכניס בתוכנית. דווקא את הקטע הזה הוא צריך להעלים. את הקטע הזה הוא הכניס בתוכנית, שאני אומר לו, עכשיו אני ראיתי אצלך נקודת שבירה, והוא אומר לי, אתה צודק, איך ידעת? אמרתי לו, מהשפת גוף שלך. ויומיים לאחר הרעיון הזה, האתאיסט, כביכול, אמרתי לכם, אין כזה דבר אתאיסט, זה בלוף, עמד בקבר של הצדיק מאבניאל, וקרא תהילים עם כיפה על הראש. כמובן שזה לא החזיק, כי אדם שלא משנה את האטמוספירה שלו, חוזר מיד לחיי השקר, זה לא עוזר כל כך שמישהו זעזע אותו. צריך המשך, טיפול המשך. אבל עצם זה שאדם כזה שכל חייו מנגח את הדת, עמד וקרא תהילים עם כיפה על הראש,
זה משהו, זאת אומרת, משהו קרה לו באותו רעיון. אבל הנקודה שאני רוצה לומר, אין כזה דבר אתאיסט, זה סתם בלוף. כולם יודעים שיש בורא לעולם. כולם מבינים שמישהו ברא את העולם. מה שכן, הם לא יודעים מה הקשר בינו לבין התורה. כי הם מעולם לא למדו תורה. על זה צריכים להתמקד. אין פה הרבה לבזבז זמן להוכיח שיש בורא לעולם, כי אני אומר לכם, כולם יודעים שלעולם המתוחכם הזה עם החמצן והחיות ומה שיש כאן והגלקסיות, ועדיין מישהו ברא את זה. עכשיו, כשאני מוכיח שהתורה היהודית של עם ישראל היא חייבת אך ורק להיות מבורא עולם, אדם בשר ודם לא יכול היה לכתוב שם קטע אחד אפילו, מכאן המלאכה נהפכת להרבה יותר קלה. כי ברגע שהאמת כבר נכנסה לאדם בראש, דהיינו, הוא ראה את תורה ומדע או את הסרט שלי תכלית החיים, או אפילו חיים אחר המוות, שמראה אנשים שמתו וחזרו לחיים, ומה הם מתארים שעברה על הנשמה שלהם, ואז אני מראה שכל זה כתוב כבר לפני 2000 שנה בתלמוד ובזוהר, אז אנשים מקבלים אלם, וגם כן מבינים שיש גלגולי נשמות, פתאום דברים שהם לא ידעו עליהם, ואז כל החיים פתאום נראים אחרת. והאנשים האלה פתאום הבינו שכל מה שתעשה בחיים, אתה בעצם גוזר על עצמך מה יהיה איתך, לטוב ולרע. אתה צריך להתמודד עם ההשלכות של מעשיך. וברגע שבן אדם מבין שיהיו השלכות למעשיו, לטוב ולרע, אין דבר יותר יעיל מזה. כי זו הדרך הכי, הכי פרודקטיבית לשנות בני אדם. עכשיו, עוד פעם אני אומר לכם, על כל פעם שאתה תדבר ואתה תוכיח לאנשים שיש אמת בתורה ואדם צריך לשנות את מעשיו כי הוא עלול אחר כך להפסיד בגדול, תמיד יהיו כמה שמתלוננים. שאלה אם יש לך אופי חזק או שאתה חלש אופי. כי בכל דרשה של 100 איש יהיו 2-3 שיתלוננו, לא משנה איך תדבר. תגיד איזה משהו פוליטי והם סוברים אחרת, יתלוננו. תגיד משהו על גלגולי נשמות, יתלוננו. תגיד משהו על שכר ועונש, יתלוננו. תדבר נגד אסלאם ונצרות, יגידו שאתה גזען. תגיד שעם ישראל זה עם הנבחר, יגידו שאתה גזען. כל מה שתגיד במשך שעה, ימצאו עליך 2-3 תלונות. תמיד. השאלה אם אתה הולך לאבד את הכוח שלך בגלל אחוזים בודדים שאנשים יתלוננו עליך, או שאתה שואט ואתה חזק ואתה דבק במטרה ואתה מתמקד ברוב. שהרוב בתקופה קצרה מאוד מתחילים להשתנות. פתאום אתה שומע, זה מגיע לבית כנסת, זה קנה תפילין, זה שומר שבת, אבל היו כמה שצעקו והתלוננו, אז מה? אין בדבר הזה 100% הצלחה, רבותיי. מי שמתכוון להיות כאן מקרב, ויש לו דמיונות שאולי הוא יכול 100 מתוך 100 להחזיר, הוא חי בדמיונות. אם תגיע ל-20 מתוך 100, זה הישג עצום. אם באת במגע עם 100 אנשים, פעם, פעמיים, שלוש, ו-20 מתוכם השתנו, אתה אחד המקרבים הכי טובים בעולם. שיהיה לכם ברור. כי אני אמרתי לכם, אני הייתי עם ארגון 6 חודשים, עם 10 מיליון דולר תקציבים, ומעל 20 מקרבים ואקדמיים ואנשים חריפים, ואחד שם לא חזר בתשובה 6 חודשים. כי השיטה לא הייתה יעילה. רק להוכיח שהתורה היא מבורא עולם, רק להוכיח שיש דברים יפים ביהדות, זה יכול לעזור ליחידי סגולה, לאנשים עם נשמה גבוהה מאוד, שהם מאוד רוחניים, וברגע שהם שמעו שביהדות יש רוחניות ויש יופי ויש קשר לבורא עולם, זה מספיק. הם לא צריכים לדעת שיש עונשים ואדם יכול חלילה לאבד את העולם הבא שלו, לא צריכים להגיע איתם לזה. כי הם כאלה נשמות תורות שברגע שנתת להם פליק קטן, האור חדר מיד. אבל מה אומר ומה אדבר אחרי 27 שנים של עבודה עם הציבור, הסוג הזה של האנשים הוא בערך 1% מהציבור. 1% מהציבור. שאתה מדבר איתם שיחה אחת ומיד הם רצים לישיבה, איפה אפשר לבוא ללמוד עוד? 1 מ-100. מה נעשה עם האחרים? אלה, אפילו אתה תלך איתם קרבות עקובים מדם, התאוות שלהם שולטות בהם. כמו להבדיל נרקומן שהוא חייב את הסם, הוא מוכר את אמא ואבא שלו. אחר כך הוא בוכה על זה. הוא מצטער על מה שהוא עשה. הוא אומר, אני לא יכול לשלוט בזה. סמים שולטים בי. עכשיו, בעולם הזה שאנחנו מה שנקרא העולם החילוני, יש הרבה סוגי נרקומנים. יש מכורים לנשים,
יש מכורים לכסף, יש מכורים לכבוד, יש מכורים לספורט, יש מכורים לפוליטיקה, יש מכורים לכל אלה ביחד. כל סוגי ההתמכרויות. והיום יש כל מיני סטיות מחוקי הטבע, שאנשים סוטים בדרך הזאת ובדרך הזאת, דברים שקשה לאדם ברדת להבין, אבל זה כבר נהפך לנורמה. אנשים כאלה, להוציא אותם מהתאוות הגשמיות שלהם, זה הדבר הכי קשה. תדעו לכם, כי הרבה פעמים אנשים יגידו לך, אין בעיה, אין בעיה, הוכחת לי, התורה אמת, יש בורא עולם, יש עולם הבא, יש שכר ועונש, עזוב אותי, אני לא יכול. לא יכול להפסיק עם הסיגריות. אתה רוצה שאני אשמור שבת? לא שווה, כי אני מעשן כל 10 דקות סיגריה. אני לא יכול להפסיק. אז עכשיו אני הבנתי שאני אשלם על זה ביוקר. לפני שהכרתי אותך, לא חשבתי בכלל על העונש. עכשיו הבנתי שיש מחיר למה שאני עושה. אבל מה אתה חושב, שאני יכול להפסיק לעשן? אז גם נגד זה צריכים לדעת איך לדבר. למשל, אדם כזה, אתה אומר לו, תגיד, בכיפור אתה מעשן? חס וחלילה, הגזמת, מה אני גוי? מה, אני אשן בכיפור? אז אתה מבין שאתה כן יכול 25 שעות לא לאשן. אז למה בשבת אתה לא מבין? אז כיפור זה פעם בשנה, שבת זה כל שבוע, אבל שבת יותר חשוב מכיפור. מה? כן, בוא אני אוכיח לך. במילים אחרות, רבותיי, יש הרבה טכניקות. כמה שאתה יותר מנוסה, ואתה לומד יותר טוב את החומר, אתה נהפך לאשף בנושא. לכל סוגי השאלות ולכל סוגי האנשים יש לך את הטיפול המתאים. אם זה אדם אינטלקטואל, אתה יודע איך להתמקד איתו במדע, בדברים שירשימו אותו. אם זה אדם פשוט, מה שנקרא עמך, יש שיטות שיעבדו איתו. אם זה אישה, היא פועלת יותר מן הרגש. לכל דבר יש את השיטה ואיך לפנות לבני אדם. רק מה הבעיה? הבעיה היא שלפעמים אתה בא למקום ויש לך קהל מעורב. יש לך את כל סוגי האנשים שם. יש לך אנשים עמך, מסורתיים, שבאים משפחות דתיות, ויש לך קיבוצניקים שבחיים לא שמעו מילה יהדות, כלום. ויש לך שונאי דת, מהשמאל הקיצוני, ויש לך בכלל כאלה שהם על סף כבר בכלל להתנצר. ומצד שני יש כאלה שבאמת כבר מעוניינים. הם מחפשים מישהו שייתן להם רק את הדחיפה האחרונה להיכנס לדת. איך אתה נותן דרשה לכזה קהל מעורב? איך? הרי מה שתגיד שיועיל לבחור המסורתי, יזיק לשמאלני, הוא עוד יותר יזלזל בדת. או להפך, אם אתה תתמקד על מה שמתאים לשמאלני, אז המסורתי הוא סתם משתעמם. מה אני צריך דרשה כזאת? מה זה? זה לא דרשה בשבילי, אני צריך משהו יותר מתקדם. לכן אני אומר לכם שוב, צריך לפעול פה בהרבה שיקול דעת והרבה חוכמה. יש נושאים שמתאימים לכולם. למשל, גם מי שמאמין שיש בורא לעולם, ומי שמסורתי, הוא לא יודע בוודאות, גם אם אנחנו נוכיח כל מיני דברים מסוימים מתוך התורה, שהתורה ידעה והתורה נתנה נבואות, מה יקרה עכשיו ואחרית הימים, זה מתאים לכולם. זה גם זה מתפעל וגם זה מתפעל. אז בדרשה אחת זיזת את כולם. כל אדם מבין, שמע, יהדות זה לא מה שחשבתי. אני אתן לכם דוגמה. אני פעם אחת קיבלתי טלפון, תגיד, אתה יכול להגיע הלילה לפרלון, ניו ג'רזי? בהתראה קצרה, זה הצהריים, צריך בערב להגיע. מה יש שם? לא עלינו, לא עליכם, משפחה יושבת שם שבעה, האישה, אבא שלה נפטר, יושבת שבעה. יהיו שם 150 חילונים, אתה יכול לבוא? אמרתי, נו, הזדמנות כזאת, 150 במכה, לתת להם איזו דרשה של הוכחות, אני מגיע. באתי לשם, נתתי שם דרשה, בסוף הדרשה באים אליי זוג, ממוצא אשכנזי, ישראלים, רואים עליהם שהם אינטליגנטים, שלום, נעים מאוד, קוראים לנו כך וכך. אנחנו, האמת, מאוד מאוד מופתעים. זה פעם ראשונה בחיינו, שהשתתפנו בשיעור יהדות. מעולם לא היינו בשיעור תורה. לא ידענו שזה כזה מעניין. אנחנו ממש בשוק. תרשה לנו להציג את עצמנו. אנחנו הקמנו את מפלגת שינוי. אנחנו רשמנו אותה בפוליטיקה. וכיוון שראינו שאנחנו לא מצליחים להיכנס לכנסת, מסרנו אותה לטומי לפיד, שהיה אז בטלוויזיה, היה לו איזה תוכנית, והוא היה פופולרי, והוא לקח מאיתנו את המפלגה, ונכנס לכנסת עם 15 מנדטים. ועכשיו,
התברר לנו שכנראה טעינו. אנחנו חשבנו שיש כפייה דתית, ושהחרדים רוצים לקפות עלינו מדינת הלכה, וכל מיני דברים, אבל עכשיו אנחנו בעצם הבנו שאנחנו בכלל לא ידענו מה זה יהדות. מיד ניצלתי את המומנטום, אמרתי להם, תגידו, יש לי שאלה אליכם, אתם מוכנים לעשות אצלכם בבית חוג בית ולהזמין את כל החברים שלכם? בשמחה, אתה תבוא? כן, אני אבוא, כמו שבאתי לכאן, אני אבוא גם אליכם. בסדר, נודיע לך על תאריך. עשו אצלם דרשה, באתי לשם, נתתי דרשה, התחילו להתחזק. שלוש דרשות, רבותיי. זוג שהדת היה הדבר הכי מאוס בעיניהם, שיראו בזה קיום הכי גדול על המדינה. שלוש דרשות חזרו בתשובה מלאה. שמירת שבת, כשרות, הכל. שלוש דרשות, שימו לב מה זה. בן אדם יכול כל חייו לסנוע משהו, הוא אפילו אין לו מושג מה זה. לא קראו בחיים שלהם פעם אחת פסוק מהתורה. אתם מבינים? לכן ברגע שאתה מעורר אצל הבן אדם את הידיעה שהידע שלו ביהדות היא כלום. למשל, אני משתמש בדוגמה הזאת והיא מאוד יעילה. אני אומר בדרשה, רבותיי, אני אשאל אתכם שאלה. נגיד שיש איזה חוג ספרותי באוניברסיטה, ומגיעים כל מיני סופרים וספרנים, אנשים מהתחום. והנושא היום זה שייקספיר. ואני עולה לבמה, ואף אחד לא יודע מי אני, ואני מתחיל לתת נאום של גידופים ונעצות והשפלות נגד שייקספיר. אפס, בזבוז זמן, בור ועם הארץ, ספרים משעממים, מי בכלל פרסם אחד כזה? כולם בהלם. כולם מעריצים גדולים של שייקספיר, ופתאום בא זה, ופער עליו את הלוע שלו, וכולם כבר רוצים לחנוק אותי. ואז קם איזה אחד ואומר, סלח לי אדוני, כל הכבוד, על איזה ספרים של שייקספיר אתה מדבר, שאתה כל כך אנטי? אתה יכול להגיד לנו איזה ספרים של שייקספיר אתה קיבלת את הרושם שלך? אני אגיד לך את האמת, מעולם לא פתחתי ספר של שייקספיר. מה? שעה נתת לנו נאום של גידופים והכפשות נגד שייקספיר, ועכשיו אתה אומר שמעולם לא פתחת ספר שלו? אז אני שואל את הקהל, יש אדם יותר מטומטם ממני בכדור הארץ? הרי אני נהפכתי לבדיחה של השנה, בכל העולם. מסכימים או לא? כולם אומרים, כן, מי יעשה כזו שטות? אני אומר, כולכם. זה מה שאתם עושים יום ולילה, מדברים נגד התורה, נגד היהדות. אמת או לא? פתחתם פעם אחת את התורה וקראתם מה כתוב שם? לא. כל מה שאתם יודעים זה מהעיתונאים ומהעיתונים שהם בעצמם שונאי התורה והם בעצמם לא יודעים כלום מהתורה. אז איך אתם נלחמים במשהו שאתם לא יודעים מהו? על אחת כמה וכמה שהבורות זה האויב הכי גדול של האדם. לא רק ביהדות, במחשבים, בראיית חשבון, בהנדסה, באינסטלציה, ברגע שאתה בור ואתה לא בקי בפרטים ובמה שצריכים לעשות, אתה יכול לעשות טעויות שיעלו לך ביוקר מאוד. ואני נותן להם דוגמה מדבר שהיה אצלי לפני מעל 20 שנה. כל הדרשנים כבר עברו ללפטאפ. אני היחיד שעדיין אהבתי את הימים הפרימיטיביים של המקרן שקופיות הגדול הזה, שמקרין ושמים ככה שקופיות. יום אחד המארגן אמר לי, תגיד לי, מה אתה מתכוון לעבור עם המקרן שקופיות ולעשות ליבושות? יהיה שם הרב הזה מערכים והרב ההוא, והם כולם באים עם לפטאפ, כולם up to date. מה עכשיו אתה תבוא לי עם המקרן הזה? אתה חייב לבוא עם לפטאפ. אמרתי לה, זוב, אני ומחשבים לא מיודדים. אני טוב לי עם המקרן, אני עושה את העבודה, מה אכפת לך? אומר, לא, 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 זה ביזיון בשבילי. אני מארגן הסמינר, אתה עושה לי בושות. אומר לי, תשמע, הוויכוח נגמר. אתה רוצה לבוא לסמינר? אך ורק עם לפטאפ. אתה לא רוצה? אני מביא מישהו אחר. זה הדרך שבני אדם מבינים. לא תבוא, לא תעשה מה שאני אומר, תשלם את המחיר, זהו זה. טוב, טוב, אז מה אתה מציע? אני אשיג לך מישהו שיקנה לפטאפ. יש לי מישהו שיכין לך שלוש דרשות עם פאורפוינט. אני אסדר לך את המקרן ואת הלפטאפ, ואתה כל מה שעליך לעשות זה ללחוץ על כפתור אחד להעביר שקף. אתה מסוגל ללחוץ על כפתור אחד? אמרתי לו, ברוך השם, אני לא עד כדי כך אהבל. אומר לי, יופי, התקדמנו. הביא לפטאפ,
אומר לי, אתה רואה את החץ הזה? כל פעם שאתה רואה, הנה על המסך, כל פעם אתה רואה גם פה על המסך מה אתה רוצה, כל פעם שתלחץ, זה עובר לשקף הבא, אם אתה מתחרט, רוצה לחזור, תלחץ על החץ העליון. בסדר? ואני גם יישב לידך, במקרה הטעויות, אני יעזור לך. ככה התחלתי. עכשיו שכבר התחלתי ונתתי דרשה עם לפטאפ, אמרו לי אנשים, תגיד, מה האימייל שלך? אנחנו רוצים לכתוב לך שאלות באימייל. עכשיו אני חושב לעצמי, מה זה בכלל אימייל? אז לא נעים לשאול. אני אומר לו, תגיד, אייזיק, מה זה עכשיו אימייל? שואלים אותי. אומר, מה, אתה לא יודע מה זה אימייל? תבחר לך אימייל, תיכנס, הנה, תבחר בחינם, זה יהיה הכתובת שלך, תיתן, שים אותו כלל הכרטיס, תן את זה לאנשים, אנשים שלחו לך מכתבים, ואתה תתקתק תשובה ותלחץ סנד, זהו. כמו לכתוב מכתב בדואר, רק אלקטרוני. עשיתי אימייל, קיבלתי איזו שאלה. אני יושב במטבח, תראו מה זה אבל השגחה של בורא עולם, תראו זה מדהים, איזה אחד למיליון סיכוי. אני יושב במטבח ואני עכשיו רוצה לשלוח איזה דבר יפה לכל אלה ששלחו לי שאלות. אז אני מתקתק, יושב איזה 10 דקות, טק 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 טק, אתם יודעים, זה התחלה, אני לא יודע בדיוק לתקתק. לוקח הרבה זמן כל אחד. אחרי שסיימתי, לחצתי סן. עכשיו אני עובר לבן אדם השני, עוד פעם מתחיל לתקתק. אחרי שזה כמה, 6-7 כאלה, טיקטקתי, כבר אני שעה יושב. מי נכנס? איזה בחור בשם אייל, מומחה למחשבים, עובד בחברת מקאפי, חברה של אנטיווירוס. נכנס אליי, יש לו איזה בעיה, מה נשמע הרב? רני, אני חייב לדבר איתך משהו דחוף. יושב לידי, ותוך כדי שאנחנו מדברים, הוא רואה אותי מתקתק. אומר לי, מה אתה עושה? אני אומר, תראה, יש לי עכשיו 3 שעות עבודה. אני צריך לשלוח את המכתב הזה לזה ולזה. למה 3 שעות עבודה? אני אומר לו, מה, אתה יודע כמה זמן לוקח לי לתקתק? זה אני רק התחלתי. אומר לי, לא, מה קורה לך? אתה לא יודע מה זה מחשב? אתה פעם אחת כותב, מסמן את כל אלה, במכה אחת זה יכול לשלוח ל-1,000 איש. מה אתה אומר? הנה לכם דוגמה לבורות. אם הוא לא היה נכנס, אולי עד היום הייתי עושה ככה. אז אתם מבינים מה זה בורות? אז אני אומר לאנשים, תראה, אדם שהוא לא יודע מחשבים, היה מבזבז 2,000 שעות מהחיים לריק. רואה חשבון בארצות הברית, טעה בדוח מס, יש ריבועים שאתה צריך לסמן איזה סוג של חברה זאת. הוא טעה ממש ב3 מילימטר, במקום את הריבוע העליון, סימן אחד מתחתיו, 3 מילימטר. סימן על אבי, החברה הפסידה $2 מיליון. על אבי הזה, במיסים. היה מגיע להם קרדיט, קיצוצי טקס, הפסידו 2 מיליון, היה צריכים לעשות ערעור ולקחת עורך דין, איזה סיפור. מה הוא לא ידע, רואה חשבון, שבאותה שנה התקנו, הם כל הזמן משנים את החוקי מס, הוא לא ידע. אז הוא סימן ככה, ובאמת הגיע להם קרדיט, והם בגללו הפסידו 2 מיליון. אני יכול לתת לכם 2,000 דוגמאות כאלה, ואז אני שואל את הקהל, אם בדברים של כסף וזמן, כולנו מבינים כמה זה חמור להיות בור, וכמה אתה מפסיד זמן וכסף, בדבר הכי חשוב בעולם, שזה תכלית החיים, יש דבר יותר מסוכן מזה בלהיות בור ולא לדעת למה אתה חי? ואז אני עובר רבותיי, וזה כדאי לכם מאוד לאמץ את זה. ברגע שאתה נפגש עם קהל חדש מתחיל, תמיד תתחיל את הדרשה ככה. תרשמו לכם ראשי פרקים, זה גם יש את זה בווידאו, תוכלו לחזור על זה. ככה אני מתחיל את הדרשה. רבותיי, בואו נתחיל חקירה שכלית, בלי קשר לדת. אני בכלל לא נכנס איתכם לדת עכשיו. לא מדבר על יהדות, אסלאם, נצרות, כלום. חקירה שכלית. בואו נתחיל חקירה שכלית. דבר ראשון, יש יצירה, יש יצרן, יש כיסא, יש נגר, יש מצלמה, יש איזה יפני שהמציא אותה, יש לבנים על הרצפה, יש איזה ערבי שמכר לנו את הלבנים האלה, אבן ירושלמית, יש לו מפעל, יש זכוכיות, יש זגגים שמייצרים את זה, יש ספרים, יש בתי דפוס, יש מזוזה, יש סופר סתם, יש מנורה, יש איזו חברה שמייצרת מנורות. מסכימים? כולם עונים כן. ככל שהיצירה יותר מתוחכמת, מה זה מעיד?
על גדלות היצרן או על קטנות היצרן? ככל שהיצירה, למשל, סטנדר מעץ, צריכים להיות גאונים כדי לייצר כזה דבר? לא. מצלמה כזאת מתוחכמת, כבר צריך הרבה יותר שכל. לפטאפ או מטוס קרב, כבר צריך הרבה יותר תחכום. ככל שהיצירה יותר מתוחכמת, כך אנחנו מבינים על גדלות היצרן. עד כאן כולם מסכימים? שלב ג' מיד אני אתן לך לשאול, רק שנייה. שלב ג' האם ראיתם אי פעם באיזשהו מקום יצירה ללא תכלית? אם נבוא לזה שהמציא את המנורה, נגיד לו למה המצא את המנורה? אני אגיד סתם, הייתי משעומם. הגיוני? לא. זה שייצר כיסא, היא משענת. תגיד, למה עשית כיסא? לא יודע. זה שעשה שולחן, למה עשית שולחן? לא יודע. זה שהמציא מצלמת וידאו, למה עשית מצלמת וידאו? באמת, אני לא יודע להגיד לך. סתם עשיתי ניסויים ויצא מצלמה. ברור שזה לא שייך. כל יצירה יש לה תכלית. מעולם לא מצאנו ולא נמצא יצירה ללא תכלית. אין כזה דבר. עכשיו, אתם ראיתם אי פעם חברה שיצרה איזה פריט או משהו, והפריט הזה הגיע ללא הוראות שימוש? ללא הסבר במה מדובר, למה ייצרו את זה, מה התכונות של הפריט הזה, מה אופן השימוש שבו, הזהרות, מה לא לעשות, נכון? כל דבר שאתה קונה בא עם חוברת. מחשב, טלפון, מיקרופון, כל מה שתקנה, מקרר, גז, תנור, בא עם הוראות שימוש, אזהרות, סכנה, קצר, לא להכניס פה, לא להכניס שם, 120 וולט, 240 וולט, הסברים. היעלה על הדעת, שזה שבראת האדם, שזה הדבר הכי חשוב בכדור הארץ, והכל הרי ברור שנברא בשבילו, כל חומרי הגלם, החיות, האדם משתמש בטבע לצרכיו. היעלה על הדעת שזה שבראת האנושות ובראת העולם ושם כאן את האדם והכין את כל העולם עבור האדם, לא יאמר מעולם לאדם למה הוא ברא אותו? מה אתם אומרים? מתחילים לחשוב, אומרים לא הגיוני, נכון? אתה צודק, לא הגיוני. אני אומר לו, עד כאן לא דיברנו על יהדות, דיברנו על סברה שכלית, זה גם גוי יכול לחשוב. מישהו ברא את העולם? כן. המישהו הזה הוא כל יכול? כן. מה הדבר הכי חשוב בעולם? האדם. האדם נברא עבור איזה תכלית? ודאי. כל העולם נברא בשבילו? ודאי. מהי התכלית? אין לי מושג. ואז אני נכנס לשלב ב' של הדרשה. מי כאן יכול להגיד לי בבקשה מה תכלית החיים? ואז אתם רואים שלאף אחד אין מושג. אחד יגיד לעשות כסף. אז רוב העולם עניים. אחד יגיד לשמור על הבריאות, רוב העולם חולים. אחד יגיד להתחתן, הרבה רווקים, עשרות מיליונים, מאות מיליוני רווקים ורווקות יש, שלעולם לא התחתנו ונפטרים רווקים. להביא ילדים לעולם, בשביל זה היית יכול להיות קוף, לא צריך להיות בן אדם. לטייל בעולם, היית נשר, נשר מטייל בחינם, לא צריך מטוסים, סקיורטי, 1200 דולר כרטיס, שטלו בעולם, תענוג לא נורמלי. בקיצור, כל מה שהם אומרים, יש לי תשובה שמוכיחה להם שעדיף היה להיות בעל חיים מאשר בן אדם. היה לנו בקריה האקדמית, בקריית אונו, נושא הזה, שאלתי את הקהל, רבותיי, מי כאן יכול להגיד לי למה עדיף להיות אדם ולא חתול? זה היה מוצאי שבת, בסביבות 10:30 שאלתי את השאלה, והיה שם איזה 500 איש בערך, וכולם התחילו, זה אומר ככה וזה אומר ככה, ואני סותר את דבריהם, סותר, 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 ככה רבע שעה. וכדי בכוונה להמחיש להם שאף אחד אפילו לא יודע מה תכלית החיים. אני אמרתי להם, מישהו שלא יודע מה תכלית החיים יכול להצליח בחיים? ואחרי רבע שעה של ויכוחים, פתאום כל הקהל קם בבעלה. או, ככה כולם. ואני יושב על הבמה, אני לא רואה מה הולך, על הרצפה. כולם מסתכלים על הרצפה. ואני רבע שעה אומר להם, מי יכול להוכיח לי למה עדיף להיות אדם ולא חתול? שעה 11 בלילה, נכנס חתול שמן ענק לאולם, והלך ככה במסדרון, עלה על הבמה והתיישב לידי. 11 בלילה, יש את זה ביוטיוב, אתם יכולים לראות. כולם עמומים, עמומים, הלם מוחלט. איך זה יכול להיות? אני אומר לה, תראו איזה שמן זה, אוכל טוב,
כל היום מבלע, אין לו דאגות, אין לו משכנתה, אין לו שיער לבן, לא מקריח, אין לו סטרס, לא צריך צער גידול ילדים, לא צריך תואר ראשון ותואר שני וצבא ומחבלים וטרור ופספורט, אין לו גם לא חיסונים, כלום. נו, תגידו למה עדיף להיות בן אדם. התשובה, באמת בדרך השכל, עדיף להיות בעל חיים. אבל עכשיו יש בורא לעולם, ובואו נראה מה הוא אומר. מותר האדם מן הבהמה, אין לאדם שום יתרון על הבהמה. מלבד הנשמה הטהורה, שהיא עתידה ליתן דין וחשבון. איזה מין יתרון זה לעמוד למשפט? הרי כולם היו מעדיפים להתפטר מתביעות. מי רוצה שיתבעו אותו בבית משפט? אם התורה אומרת לך שזה יתרון, משמע יש שני צדדים למטבע. אפשר להפסיד במעשים ולשלם את המחיר, אבל אפשר גם להרוויח בגדול. זה לא משפט רגיל שתובעים אותך, אתה יכול רק להפסיד או להישאר במצבך. פה יש שני צדדים. אתה יכול להפסיד, אבל אתה יכול גם להרוויח. וכדי לדעת מה נחשב רווח או מה נחשב הפסד, בשביל זה צריכים להתחיל ללמוד מה זה תורה. ומפה מתחילים להוכיח שהתורה היא אמת, ותורה שבכתב, תורה שבעל פה, והתורה ידעה דברים על המדע ועל הגלקסיות ועל חידוש הירח, מספר הכוכבים בעולם, ברית מילה, ויטמין K ביום השמיני. לכן אני ממליץ לכם שוב לצפות בסרט הזה תורה ומדע, זה ילמד אתכם המון. יש לי גם ספר אינפורמציה אלוקית, ספר עם 250 דפים של הוכחות והסברים. מי שילמד את הספר הזה טוב, יצליח מאוד בשיטת הקירוב. אבל רק לסיום, לפני שאני נותן זמן לשאלה, אני רק רוצה מניסיוני האישי להוסיף לכם משהו. ברוב המקומות שאתם תלכו, לא ירשו לכם לדבר דברים חזקים. בוודאי לא בהתחלה. גם אני מסכים שבהתחלה צריכים להיות יותר עדינים, להתמקד יותר בהוכחות. אבל אחרי שרואים שבן אדם לא זז, נוח לו החיים החילוניים, נוח לו חיי הבלוף, אין לו, לא בוער לו כלום. יודע הכל אמת, יש שבת, יודע מה התורה אומרת, אבל ממשיך בשלו. כדאי פה להתחיל להוסיף קצת יותר לחץ. בהתחלה מתון ואחר כך קצת יותר אגרסיבי. כי טבעו של האדם, עד שהוא לא מבין שיש מחיר למעשיו, ברוב המקרים הוא לא ישתנה. ברגע שהוא מבין שיהיה כנס, הוא מיד רץ לשלם את האגרה. ברגע שאין פנלטי נגדו, לא נוקטים שום אמצעים, הוא יכול להישאר במצבו עוד 50 שנה. ולכן אני אומר לכם מניסיון שלי, ואני קיבלתי על זה אלפי ראיות משמיים, אפילו רשי מסכים לזה, הרשי הראשון בפרשת אחרי מות מדבר על שני רופאים. רופא אחד שאומר לחולה, אל תשתה קר ואל תהיה במקום קר, שמא תחלה. והרופא השני אמר אותו דבר, רק הוסיף עוד משפט, שמא תחלה כמו פלוני ותמות, כמו שפלוני מת. רשי שואל, איזה משני הרופאים רופא טוב? התשובה, אך ורק השני. הראשון לא מועיל בכלום. למה? כי הראשון אמר לו, אם תשתה קר ותהיה במקום קר, תהיה חולה. זהו, זה לא מספיק. בפסיכולוגיה של בני האדם, ברוב המקרים זה לא מספיק. יש בודדים שהם אנשי אמת, הם שמעו את זה, הם משתנים. רוב האנשים עדיין לא הבינו שיש חרב על צווארם. ברגע שהרופא אמר להם, אם תעשה ככה, ראית מה קרה לה, הוא עשה ככה ומת, ברגע זה הבן אדם מיד פרש מהמעשה שהוא עמד לעשות. וזה רשי מפורש, רשי מדבר על רופא, על בשר ודם, קל וחומר, רופא נשמות. היה לי מעשה עם הרב יצחק פנגר, היינו בלוס אנג'לס בשבת, הוא היה צריך לתת דרשה על שבת בעברית ואני באנגלית. אמרתי לו, רב יצחק, אני נותן לך עצה. אני מכיר את הדרשות שלכם על שבת, אתה התלוננת בפניי שכל כך הרבה עבודה ובקושי יש בעלי תשובה. אני אתן לך שתי טיפים. אם אתה תיישם אותם בדרשה, אתה תראה הבדלים שמיים וארץ. אמרתי לו, מה התורה אומרת על מחלל שבת? מה דינו של מחלל שבת? שני דברים אמרתי לו שכתובים בתורה, שרוב העם לא יודעים אותם. אם הם היו יודעים אותם, הרבה מהם היו מיד מפסיקים חלל שבת. אומר לי, השתגעת? בארץ לא מרשים לנו להגיד את המילה עונש. אתה רוצה שאני אגיד כאלה דברים? אמרתי לו, א', אתה לא בארץ, אנחנו בלוס אנג'לס, שתיים, זה שבת, אין מצלמות, וג', אם מישהו יתלונן, שלח אותם אליי. תנסה פעם אחת, תראה את ההבדל. אמר את שני הדברים בדרשה,
במוצאי שבת נתנו את המיקרופון למשתתפי הסמינר, הייתה שם איזו אישה שבעלה חזר בתשובה שנתיים קודם, אמרה, אבא שלי דתי ממרוקו כל החיים, בעלי חזר בתשובה לפני שנתיים, אני הייתי עם בעלי בכל הסמינרים שהוא היה, בכל הדרשות, לא הזיז לי. בעלי שומר שבת, אני מכינה לו אוכל, בשבת אני לוקחת את האוטו עם החברות, ליום כיף. אבל שני דברים שעכשיו הרב פנגר אמר בדרשה, כל כך זיזהו אותי, שאני מקבלת על עצמי מיד לשמור שבת. שני הדברים שאמרתי לו, היא אמרה אותם. הוא מסתכל עליי, מוצא שבת, אנחנו יושבים במלאב המלכה. תופס את הראש, אומר לי, יו, איזה סייעת לשמה יש לך. אמרת לו, מה זה קשור אליי? אני אמר לך שני פסוקים מהתורה, מה כתוב שם? רק העם לא יודע את זה. מי היה מעיז לעשות כאלה דברים? בקיצור, רבותיי, האישה הזאת חזרה בתשובה אחרי חודש, כבר עשיתי דרשה אצלם בבית, הזמינו 250 איש, כל דרשן שמגיע לוואלי בלוס אנג'לס, הבית שלהם נהפך למקום של דרשות. משני משפטים שזיזהו לה את המאיים. מה הם היו שני המשפטים? מי שרוצה אני אגיד לו את זה אחרי הדרשה, אוף דה רקורד. אבל ברגע שהיא שמעה אותם, במקום, נהפכה לאישה חרדית. אפשר להגיד, הווידאו לא יוצא החוצה. אפשר להגיד. אז אמרתי לה, שני הדברים שכתובים, כתוב בתורה, מחלל שבת מות יומת, ונחרטה הנפש ההיא מעמאה. הרמב״ם כותב, מות בעולם הזה, יומת לחיי הנצח. נחרטים ועובדים לעד ולעולמי עולמים. והדבר השני, כתוב, שמחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר. כל הדינים של הגויים, כולם נוגעים אליו. נחשב כגוי גמור בשמיים. אז לכן הוא קיבל הלם, כי בארץ אסור להם לומר אפילו את המילה עונש בדרשה. פתאום בא אחד, אומר לו, תגיד להם את כל האמת בפנים. מה יש לך להפסיד? מקסימום מתרעמו קצת. אבל הרבה הזדעזעו, מיד השתנו. ובאמת זה עובד, רבותיי, אני 27 שנים עובד, עשיתי סרט על שבת, יש לנו עשרות אלפי אימיילים שאנשים התחילו לשמור שבת רק מזה, רק מהמשפטים האלה. אומרים, אם הייתי יודע את זה קודם, כבר מזמן הייתי מתחיל לשמור שבת. כי מי רוצה לעשות פעולה שבעיני בורא עולם יש עליה עונש יותר גרוע מרצח בתורה? הרי אם תבוא לרוב החילונים, תגיד לו, קח אקדח, לך תהרוג מישהו, אני נותן לך 200 אלף דולר. כמה היו מסכימים? אפילו לא אחד מאלף. ואני אומר לו, מה שאתה עושה בחילול שבת זה בעצם יותר גרוע. כי העונש על זה סקילה וזה יותר גרוע מהעונש של רוצח. וברוצח לא נאמר ונחרטה הנפש ההיא. אבל במחלל שבת נאמר ונחרטה. ורוצח נשאר יהודי תמיד. לא כתוב עליו הרי הוא כגוי. אבל מחלל שבת כתוב עליו הרי הוא כגוי. זה לא מספיק בשבילך להבין מה חומרת חילול השבת. רוב האנשים, אני אומר לכם, אומרים וואו. אני בהלם, לא ידעתי, למה אף פעם לא אמרו לי את זה? ברגע שבן אדם מבין, קשה לו מרגע זה והלאה לחלל שבת. ומפה והלאה הדרך קצרה מאוד עד שהוא נהפך לבן תורה ומגיע לישיבה וכו'. בכבוד, שאלות. זה עובד גם בארץ? לא, באמת. בעיקר בארץ. אם זה עובד עם אמריקאים, קל וחומר עם ישראלים. נכון שאולי בתל אביב זה קצת יהיה יותר קשה. אבל אתה צריך להבין, טבע האנושי הוא אותו טבע האנושי, יהודים, גויים, זכרים, נקבות, כולם מוכנים להשתנות בעל כורחם ברגע שהם מבינים שהם יצטרכו לשלם על מעשיהם. אתה מסכים עם האמרה הזאת? לכן, למה אתה יושב עם מסכה פה עכשיו? כי כשהמחילו עם המסכות, אמרו 200 שקלים כנס, אף אחד לא שם. העלו ל-500, בין רגע כולם שמו מסכות. מה השתנה? גם אלה שלא מאמינים במסכות הולכים עם מסכה. לא בגלל שהם חושבים שזה מועיל, הרבה מהם צוחקים על זה. אפילו דוקטורים אומרים, זה לא מועיל כלום. אלא מה? אני לא רוצה לקבל 500 שקל כנס. אותו דבר בחנייה. אתה מכנה במקום, אומרים לך, אדוני, נותנים פה טיקטים, רפורטים. מיד אתה רץ, להזיז את האוטו. למה? יש כאלה, לא, לעולם לא יקומו מוקדם בבוקר בניו יורק. אבל לפעמים האוטו שלהם עומד בצד הלא נכון, ומנקים את הרחוב. ובשבע כבר מתחילים לתת רפורטים. האנשים הכי עצלנים שיש, לא קמים לשום דבר. הם יודעים שעכשיו אם הם לא יקומו לפני שבע, 200 דולר רפורט, בשש וחצי בקור, בשלגים, הוא כבר לבוש, יורד למטה עם המטריה, כדי לחפש חנייה. למה? כי יש מחיר ללהשאיר את המכונית במקום שאסור להחנות. אבל אם לא היה רפורטים, אתה מכיר אחד בעולם שהיה קם?
וזה הפסיכולוגיה שצריכה להנחות אתכם לאורך כל הדרך. אני מסמנים לי שזמננו אזל. אני מודה לכם. שוב רבותיי, תורה ומדע זה קלף מנצח. תלמדו טוב טוב את הנושא, מי שרוצה ספרים, יש לי פה כמה ספרים בבגאז', אינפורמציה אלוקית, תלמד אותם טוב ואתה תצליח בגדול בעניין הזה של קירוב, ואני לא צריך להגיד לכם שאין דבר יותר גדול בעיני בורא עולם ממי שמקרב יהודים לאביהם שבשמיים. שכרו הוא אין סופי, אין קץ לדבר הזה, נאמרו על זה אלפי דברים, כדאי מאוד להשקיע בדבר, ובעזרת השם, השם יהיה בעזרכם. תודה רבה וכל טוב, לילה טוב.